רבנו החינוך כותב, השם משמיים הביט, ראה את כל בני אדם, מכון שבטו השגיח לכל יושבי הארץ. לפי שעימיות השם ברוך הוא משגיח בכל פרטי בני אדם. לפי שעימיות השם ברוך הוא משגיח בכל פרטי בני אדם. עשית נס קפה ואין חלב? הקדוש ברוך הוא יתברך שמו דאג שלא יהיה לך חלב. זה לא אשתך שאמרה לך למכולת. הקדוש ברוך הוא לא רצה שיהיה לך חלב, שתי נס קפה. לא מגיע לך נס. מגיע לך קפה. כל פרטי בני אדם, כל פרט שקורה איתך, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו יורד מזבול, מהרקיע השביעי, מכיסא הכבוד, לתוך המקרר שלך. לתוך המקרר שלך. לפי שמיות השם ברוך הוא משגיע בכל פרטי בני אדם ויודע כל מעשיהם וכל אשר יקרה להם וכל אשר יקרה להם טוב או רע כל בגזרתו במצוותו כל אשר יקרה להם טוב או רע כל בגזרתו במצוותו הנהג מאחר לך הנהג מונית מאחר לך זה גזרתו של השם יתברך, קבעת איתו, 8:30 תאסוף אותי, צריך להביא את הילד לתלמוד תורה, אמרך, 8:30 אני אביא אותך. 8:45 הוא לא יבא. ואללה, נהג מודל זה אני מחליף אותו, לא רוצה אותו יותר. שכל אשר יקרה להם בגזרתו, במצוותו, הכל זה גזרת השם. השם ירד למונית ועשה פקק כשהיא לא תגיע. הכל בגזרתו, במצוותו, והכל לפי זכותם וחיובם. וכך אמרו רבותינו, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. אז השם משמיים הביט, ראה את כל בני אדם, מכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ. הקדוש ברוך הוא יש לו השגחה על כל פרט ופרט של החיים שלך שקורה לך. כל פרט ופרט מהחיים שלך שקורה לך זה הקדוש ברוך הוא. בוא התקשר לי רוקחת אחת, אומרת לי הרב, כמה ערבים רוקחים תפלו עליי בבית מרקחת האשמה שאני גנבתי קנאביס, מחרתי לאנשים והם בעצם גובים קנאביס. עכשיו עושים לי חקירות, פתחו לי תיקים, פתחו מצלמות, מתחילים לחפש אחריי, אני כבר נשברת, מה אני אעשה? שיהיות השם יתברך, השם ברוך הוא משגיע בכל פרטי בני אדם. הקדוש ברוך הוא אומר, במקום לפתוח לך קטטר, הוא פתח לך תיק במשטרה. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב, איי, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך. השם יתברך שפתחו לי תיק במשטרה תודה רבה לך השם יתברך שפתחו לי תיק במשטרה תראה אולי ילד שלך צריך לתבוע באיזה בריכה עכשיו קיץ, חופש קדוש ברוך הוא אמר מסכן ילד שלך למה אתה בלי ילד? נעשה לך צער אחר בוא נציל אותך בוא נציל אותך אומר קדוש ברוך הוא לפי שיות השם ברוך הוא משגיח בפרטי בני אדם ויודע כל מעשיהם וכל אשר יקרה להם הכל בגזרתו במצוותו זה לא ערבי זה לא הרוקח הערבי זה לא הקבט שמשתף איתו פעולה זה לא הקבט זה הכל בגזרתו במצוותו של השם יתברך זה הקדוש ברוך הוא גזר גזרה הקדוש ברוך הוא יתברך, שמה רוצה שככה יהיה, והכל לטובתך, הכל בשבילך. לכן אומר מורנו ורבנו, רבי נתן, בעל ליקוטי הלכות, עיקר קבלת התורה תלוי באמונה בהשגחה פרטית. עיקר קבלת התורה, מי שרוצה קבלת תורה, מי שרוצה לקבל תורה, תלוי באמונה בהשגחה פרטית. הכל תלוי באמונה בהשגחה פרטית, כי אין דבר נעלם ממנו ונסתר מנגד עיניו. ואומר רבי נתן, וכל הכופר בהשגחה פרטית הוא כופר בכל התורה כולה. מי שלא מאמין זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו ירד מכיסא הכבוד לעשות לי תיק במשטרה, הוא כופר בכל התורה כולה.
מי שלא מאמין שהקדוש ברוך הוא ירד בכבודו ובעצמו לעשות את בנט ראש ממשלה, הוא כופר בכל התורה כולה. הכל נעשה בהכרזה, הכל נעשה בגזרתו, הכל נעשה במצוותו של השם. אומר רבי נתן, עיקר קבלת התורה תלוי באמונה בהשגחה פרטית, שכל מה שזז בעולם זה מושגח בהשגחה פרטית. זה כל קבלת התורה, אומר רבי נתן. ומי שכופר בהשגחה פרטית הוא נרגן, מפריד אלוף, מפריד הנהגת מלכותו התברך מן העולם. פריד אלוף ולא ירמה עוד ספיר תמיה חד מלא לא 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 עוד בלעדי לבניך המוני למענך ולא לך למענך ולא לנו נרגן מפריד אלוף. מי שלא מאמין שאת כל פרט בחיים פה אני מנהל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנהל כל פרט, אני מאמין את החנייה שלך בבית אני מנהל אותה, את הפח השפע שיהיה מהלב לא תוכל לשים את הזבר שלך שם, אני מנהל את זה, הכל אני מנהל. אומר, גם שאין לך נייר תולד בשירותים, אני מנהל את זה, הכל אני מנהל. מי שלא מאמין שהכל זה מלכותו יתברך, מפריד אלוף, נרגן, מתלונן, בכיין, בכיין, מפריד אלוף. אתה מפריד אלופו של עולם מהעולם הזה. כל זה השם יתברך. ועיקר אמונותינו הקדושה, אומר רבי נתן, שאנו מאמינים שהמלכות והנהגת כל העולמות מקושר רק אליו יתברך, רק אליו יתברך. הכל רק קשור אל השם, אין לו עוזרים, אין לו מנכ"לים, אין לו סמנכ"לים, אין לו יועצים, אין לו כלום, הכל מקושר אליו יתברך. כי הוא לבדו מנהיג הכל בהשגחתו לבד. אין עוד מלבדו מלוק. איי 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 הגדול ברוך הוא. ואני עבדו אין עוד מלבדו מלבד הקדוש ברוך הוא ואני עבדו. לכן רבנו הרמב״ם שכתב לתלמיד של רבי שמואל בן טבעון, תשמע, שורפים לך את הספרים הצרפתים, חכמי תוספות, רבנים, לקחו את הספרים של הרמב״ם, שרפו אותם. שרפוני הצרפתים, אומר הרמב״ם. אמרו, לא, לא בעל דת, לא יכול להיות שהוא דתי הרב האיש הזה. לא יכול להיות שהוא דתי. למה לא יכול להיות דתי? איך הוא כותב? מי שיקרא את הספר שלא צריך שום ספר בעולם. איך הוא כותב דבר כזה? לא מצא חן בעיניי. שרפו לו ספרים, זה לא כמו היום, אתה עושה פרינט, יש לך ספר. זה סופרים, ישבו, כתבו, תרגמו מערבית לעברית, סופרים, ישבו שנים. אומר לו הרמב״ם, התלמיד שלו, רבי שמואל אבן תיבון, השם יודע בעת שאילו הוא חירף יותר ממה שחירף, וכילל יותר ממה שכילל, לא תזיקנו זה. אלא אמרתי נשכבה בבושתנו, תכסנו כלימתנו, כי לשם חטאנו. מגיע לי, מגיע לי, הכל השם צודק, אומר הרמב״ם. נשכבה בבושתנו, מרוב הבושות שעשיתי לקדוש ברוך הוא, מגיע לי. תכסנו כלימותנו, לשם חטאנו. עשיתי חטאים, אז מה השם יעשיתי? יעשה לי ניתוח כליות? מה יעשה לי השם? הוא מצער אותי, הוא שרבי את הספרים. הוא אומר הרמב״ם,
והייתי מוסיף למגדף בעיניי גדולה ומעלה, אם הייתי רואה אותו, איזה מתנה הייתי נותן לו. איזה מתנה הייתי נותן לו. הייתי מוסיף לו גדולה ומעלה. והוא אומר, לשם שמיים נתכוון. הוא שליח של השם, הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. כל השגחה פרטית, זה השם יתברך. למה זה? הוא שורף את הספר. זה הקדוש ברוך הוא ירד מכיסא הכבוד, עשה מדורה, שרף את הספר. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. הכל הוא לבדו. אומר רבי נתן, עיקר קבלת התורה, האמונה בהשגחה פרטית, בכל הפרטים שקוראים לך בפרט. כל פרט שקורא לך בחיים. רבנו נגילה בך, רבנו נשמחה בך, רבנו בך, רבנו נגילה בך, רבנו נשמחה בך, רבנו נגילה בך, רבנו נגילה נגילה ונשמחה בך, רבנו נגילה נגילה ונזמחה ברון והדר לבושבם יום אחרון עוד והדר לבושבם יום אחרון תלילי לילי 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 תילי לילי תילי לילי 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 אחד מנסיעותיו של אבי החפץ חיים, רבנו החפץ חיים, פעם אחת לקח מונית, אומר הבן שלו, רוצה לנסוע לחיפה, חיפה בפולין, וירד מורי החפץ חיים לרגע מהגלה, והעגלון ברח לו מהמקום והשאיר אותו באמצע הדרך. מוריד אותו באמצע הדרך, נציג אותו לידיים דקה אחת, נתן לו ידיים, ברח לו העגלון, השאיר אותו בכביש 6. ים ליד כפר כהנה, ליד חריש. באמצע הכביש לבד השאיר אותו. ברח לו. אם היו עושים לך את זה, מחרת כל הרדיואים, איך עשו ככה לחרדי, איזה כיפוח, מה זה, מה זה פה, סונים חרדי. אומר הבן של החפץ חיים ואבי, החפץ חיים עשה דרכו לעיר רגלית. הוא הלך את חיפה ברגל, ברגל. והגיעו לעיר שעה למכור מגורי העגלון ושילו לו מחיר מלא על הנסיעה. איפה הוא? איפה הוא? תן לשלם לו. מה אתה רוצה מי להרביץ לי? אני לא, בוא תשלם לך. קח את הכסף, כמו לנסיעה מירושלים מחיפה. 600 שקל, קח 600 שקל. ולמחרת בבוקר שכר מיד עגלה ועזב את העיר, ברח משם. אז הבן של החפץ חיים אמר לו, טוב, ולמה ברחת מהעיר? באת לתת רשות פה, באת למכור ספרים פה. למה אתה בורח מהעיר? וכששאלתי ועל כך הסביר לי שהעגלון בוודאי חושב שהוא סתם איזה עני ופשוט וישהה בעיר בעניין ספרה יוודע הדבר לעגלון ויצטער מאוד על מעשהו שלא יצטער! שלא יגידו וואי מה עשיתי לאיזה רע? אז מה יצטער? עשה תשובה יופי יופי התשובה זה חרטה לא ממני אף אחד לא יצטער אז אני בורח מפה, שלא ידע מי אני בכלל, שלא יצטער, שבלי לא יגיד, איך ברחתי? כי החפץ חיים הבינו, עשה לי טובה. במקום שאני אעבור איזה הקרנות, אני אעבור איזה כימותרפיה, הוא ברח לי בכביש 6. איזה מתנה נתן לי השם, איזה מתנה נתן השם. הכל זה השגחה פרטית, השם ירד מהשם, אמרו, תברח, תברח לישראל מאיר כהן, תברח. השם אמר לו. והשם אמר לו לטובתי, בשבילי, אני צריך לשלם לו, שהשם בחר בו לתקן אותי, השם בחר בו להיות השיפוצניק שלי, אני צריך לשלם לו, צריך להכיר לו טובה על זה. לכן הוא אומר חוות לבבות, איך יודעים אדם בוטח בשם? וביחסו לאויבו ובקשי רעתו, יגמלה להם טובה ככל אשר יוכל.
בכלל אם שאתה בוטח בשם? איך יודעים שאתה מאמין בהשגחה פרטית? איך יודעים שאתה קיבלת התורה, שאתה עמדת בהר סיני? בעניין אויבה ומבקשי רעתו יגמלם טובה ככל אשר יוכל. כל אשר יוכל יגמלם טובה. רק טובה אני אתן לך. אז אומר רבנו החפץ חיים, שאל למקום מגורי עגלון ושילם לו מחיר הנסיעה. לא תאר לך עכשיו, אתה בטיול לקברות צדיקים, פתאום האוטובוס בורח לך. מה אתה אומר לחברה הזאת עם אחד? בישו לכם, גזלנים, אני אפרסם אתכם, אף אחד לא ייקח אתכם, אנחנו גמרנו אתכם, זהו זה. אתם מחוקים אצלנו. כי אתה לא מאמין בהשגחה פרטית. גם אני לא מאמינים בהשגחה פרטית. לא מאמינים שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו ירד. ואמר לענק, תברח להם, תשאיר אותם פה. שלא יהיה להם תאונה, תברח להם. תן בנו ותן בנו אמור, מה להאמין שהכל לטובה, לומר לך תודה. ותן בנו בנו אמונה שלמה, להאמין כל לטובה, לומר לך תודה. ותן בנו ותן בנו היי להאמין שהכל לטובה, לומר לך תודה. ותן בנו אמונה שלמה, להאמין שהכל לטובה, לומר לך תודה. הושיע את עמך וברך את עמך. אורם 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 ונעצם עד העולם. הושיע את עמך וברך לעולם. מושיע את עמך וברך את עמך. אורם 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 ונעשם אורם. יושיע את עמך וברך. אם ברח לך המטוס ואלה לא רוצים לזכות אותך בעוד כרטיס, איחרת, הוא מגיע לך. ביישו לכם, גזלני. השם ירד מכיסא הכבוד למשרדים של האלעל, ישב שם במקום פקידות, אמר לא לתת לו החזיר כספי. שאתה בא עכשיו, הוא השם, הוא דואג לך, הוא רוצה בטובתך. לכן אומר רבנו הקדוש, אומר רבנו הקדוש, שהשונאים מתגברים עליך עד שאתה תחת עקביהם ורגליהם ודורסים אותך ומוסרים אותך לבית האסורים עד לדקי תחת רגליו כל אסירי ארץ. אומר רבנו הקדוש, מה עושים מצב כזה? מה עושים? מה השם רוצה ממני? מה השם רוצה ממני מצב כזה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהיהודי? אז אומר רבנו הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא? הנה, הנה, הכל טוב. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהיהודי? אז אומר רבנו הקדוש, לדכא תחת רגליו כל עשי ארץ, אז די כך, מי שישים ליבו ויודע שהכל משפט שלמעלה. מי שיודע שפה אין בתי משפט, פה אין שוטרים, אין כלום, יש בית משפט למעלה, בשמיים שפטו אותי ככה, והכל לטובתי.
מי שיודע, אומר רבנו הקדוש, מי שמשים אליבו ויודע שהכל מהמשפט של למעלה שמתלבש בהם כדי להשיבו אליו יתברך. אני עושה את זה הכל בשבילך, אומר הקדוש ברוך הוא, רק בשבילך אני עושה את זה. ועל ידי זה מתחזק בתפילה וצועק אליו באמת, השם ירחם עליו ומושיעו, כי שומע אל אביונים ואת הסיריו לא בזה, וזוכה להתגבר ולהפיל את כל השונאים. מה שאתה לא מתבלבל, לא שונא אף אחד. לא אומר, זה שם לי רגל, זה עשה לי אמבוש, זה חפר לי גומה, שום דבר אף אחד לא עשה לי כלום, זה רק השם מתברך. רק הוא לבדו, ואין עוד מלבדו, רק הוא. אני מבטיח לך, אומר השם, אני אושיע אותך. אני מבטיח לך, אני אושיע אותך, כי אתה האמנת בי. האמנת שהכל משפט של למעלה. אתה הכל זה הקדוש ברוך הוא. אין פה אף בריאה בעולם הזה. יש פה כל הנהגה של השם. משגיח בכל פרטי בני אדם. כל הפרטים, כל הפרטים. כל זה פיקוח של השם, כל זה הבורא, כבודו לעצמו. ולכן, כל הזמן האדם צריך לשום לעניו השגחת השם, תמונת אדוני יביט. זה רק השם, הנה השם, זה לא, כל זה השם. משנה מה קורה איתו. זה בבית, זה אישה, זה הילדים, השכנים, זה החברים. המזכיר של הדירה, זה השופט, זה השוטר. אם אתה תראה רק את השם, תדע לך ממני בלימות. אני לא אתכה ליפול אף פעם. אף פעם אתה לא תיפול עובר השם. חתם סופר אומר, למה רק המזוזה, שולחן ערוך אומר, מצילה מן המוות? שגם שולחן ערוך כותב, בסימן ראש פה, ביורד דעה. אומר, שולחן ערוך, שתראה מזוזות, זז מוות. זז המוות ממך. והיה נגזר עליך למות, בזכות המזוזה זז המוות, תהיות מזוזות. אז אומר רבנו חתם סופר, כי המזוזה מבחוץ. מה זאת אומרת מזוזה בחוץ? אז אומר רבנו חתם סופר, וככה חתם סופר הקדוש. אומר רבנו חתם סופר, והנה עניין מזוזה שעבדיו יושבים בפנים, והוא משמרה מבחוץ. כי כשעושים רצונו, הרי הקדוש ברוך הוא מלך, והוא יושב בפנים בדביר קודשו בית המקדש, אהרון והלוחות ומשרתיו סובבים בחוץ, וכבדלת מקומות הכהנים שומרים בית המקדש. כשעם ישראל עושים רצונו של מקום ויש בית מקדש, אז הקדוש ברוך הוא בקודש קודשים, והלוויים שומרים, שמרו את משמרת אדוני. הלוויים שומרים בחוץ. אמנם כשאינם עושים רצונו של מקום, כמו אנחנו, שאין לנו בית מקדש, לא עושים רצונו של מקום, אבל נשארה לנו האמונה. לא עושים רצונו של מקום, אבל נשארה האמונה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, ואחר הדלת במזוזה שמת זיכרוניך. הוא אומר שתי פרשיות האמונה שבמזוזה, שקובעים בחוץ על הדלת, מכל מקום הוא יתברך שומר עלינו, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, אני השם אלוקים. קדוש ברוך הוא, ונשאר לך אמונה שהכל זה אני, גם לא עושים רצונו של מקום, אבל נשאר לך אמונה שזה אני שומר עליך, אומר השם. הקדוש ברוך הוא עומד בחוץ ועבדה ושמים בפנים, שלא עושים רצונו של מקום. שכינה מבחוץ, ואנחנו פה בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא, אף על פי כן אני אשמור עליך, מה מזוזה שומר עליך. למה? מזוזה זה האמונה. הוא שומר רמב״ם, יפגע ביחודו ידבר, כל פעם שנכנס ויוצא, יפגע ביחודו וידבר, וידע שאין שם אלא ידיעה צור העולמים. אין כלום בעולם, יש רק מה שהשם רוצה. אין פה כלום, אין רושתי, אין קלתי, אין חמתי, יש רק רצון השם יתברך. ככה השם רצה. השם רצה שגרושתך תגיד ככה. השם רצה שחמתך תעשה ככה. וכל פעם שיצא ויכנס יפגע ביחודו יתברך וידע שאין שם אלא ידיעה צור העולמי. חתם סופר היה רואה תלמיד לא מנשק את המזוזה והיה מוכן להכניס אותו לישיבה. כשהבית התקפל לישיבה שלו
היה אותו נכנס לב, לא מנשיק את המזוזה, הוא לא תבוא מחר גם. היה במחר, עוד פעם לא מנשיק את המזוזה, אמר לו, אתה לא ראוי להיות בן תורת. אתה לא יודע, נשיק, אתה לא מנשיק את המזוזה, אין לך ראוי להיות בן תורת. חתם סופר. אתה לא מאמין בייחוד השם, אתה עושה. רבי נחמן ברסלב כותב, שיהודי שם יד על המזוזה, עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא יותר עם כל המיליארדים מלאכים שעובדים את השם בקדושה ובטהרה בשירה ובזמרה. מיליארדים של מלאכים יש לו, אומר רבי נחמן. שיהודי עושה עבודה כאלה, שם יד על המזוזה, מנשק אותה, עושה נחת רוח לשם יותר מכל המיליארדים מלאכים שעושים שירים. לאל ברון נו לא מלך אל חי וקיים זמירות הילה לבית שבחות יקירו לבדו מרוב וקדוש פועל עושה חדשות בעל מלחמות זורק צדקות מצמיח ישו בורא רפואות נורא תהילות אדוננים עוד המחדש בטוב בכל יום תמיד מעשה בראשית יריבון ועל מיד דומל קם מלך יריבון על מיין תומלכה מלך מלך היה רב רבין ותקבין מכה חרם היה זקים כפיפין לא יחייגה שנין אלפין לה יעול גבור תרבה חוש בנייה הריבון עליו ועל מיד ומלכב אומר רבנו חתם סובר ונתאמת לנו דבר זה בימי אסתר שלא היינו עושים רצונו כלל ועמד לנו בעץ אבותינו ולכן צריכה מגילה סרטוט כאמיתה של תורה אלו מזוזה אומר חתם סובר יהודי לא עושה רצונו של השם אבל יש לו אמונה מה זה יש לו אמונה? כל זה הקדוש ברוך הוא לא מאשים אף אחד והכל לטובתי שמח על הכל הכל השם עושה בשבילי השם עזב את ההיכלות שלו למה לבוא לעזור לי לבוא להושיע אותי להציל אותי בשבילי אוי טללם טללילם אוי לם טללילם אוי טללם טללילם לי לי לם לי לי לם אוי טללה לם טללי לם אוי טללה לם טללי לם לי לם אנא אדוני הושיענא אנא הושיענא אנא אדוני הצליחנא אנא אדוני הצליחנא טללם טללם טללילם אוי אוי טללם טללילם אוי טללם טללילם אוי
la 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 la. לכן אומר רבנו חצוצרה, יש לו אמונה, יש לו אמונה בשם, זז מוות, אני מציל אותו, אני פודה אותו. תשורי מראש אמונה, כל השירים, כל השבחות, תשביע על האמונה, על האמונה של האדם בקדוש ברוך הוא. לכן זה עיקר קבלת התורה, זה עיקר קבלת התורה. תדעו לכם, בלי זה לא קיבלנו תורה. בלי זה אנחנו דתיים תחפושת. זה תחפושת, בלי זה להאמין שהכל זה השגחה פרטית. לא קיבלנו אף פעם תורה, לא קיבלנו. אני לא מאמין שהמזכיר של הדירה ברח, זה השם אמר לו לברוח. השגחה פרטית. אומר רב אהרון ראטה, כל דבר גדול וקטן מושגח בהשגחה העליונה. ומי שיש לו צער מהאנשים, זה מושגח בהשגחה העליונה עד כמה. ומי שאשתו מושלת עליו את תקניתנו בדברים, צריך להאמין שנותנים בפיה מן השמיים כל דיבור שתצער אותו. כל מילה שהיא אומרת לו, זה הקדוש ברוך הוא שם לה בתוך הפה. זה לא מה שהיא רוצה להגיד. דבר אשר עשים בפיך אותו תדבר. כל מילה שהיא אומרת לך, והקדוש ברוך הוא נכנס בפה שלה, תגידי ככה לבעלך. תגידי לו שכמו אמא שלו בדיוק. אני כמו אמא שלי, את כמו אבא שלך. כל השגחה פרטית. תגידי, תגידי, לא שמעתי טוב, זה שמוע בדיוק מה השם אמר לי. אה, יופי, טוב, זה שמע, תודה לך, תודה. תודה. עכשיו שמעתי טוב. אם לא, לא קיבלת תורה. בחיים שלך לא קיבלת תורה. זה העיקר קבלת התורה. האמונה בהשגחה פרטית. זה מושגח מהשם. איזה מילים הוא יגיד לך. איזה טון הוא יגיד לך את זה. איזה תקיפות הוא יגיד לך את זה. הכל מושגח מהשם. ואם הוא לא מאמין, הוא מביא עצמו לידי מחלוקת. אומר רב אהרון ראטה, הוא אמר, תגידי לי ככה, מי את חושבת עצמך? אין לך כבוד לבעל, אין לך אישה כשירה בנשים, אלא עושה רצון בעלה, וי, וי. אבל אתה לא מאמין שזה השם יתברך. זה השם שם לה את המילים בפה להגיד לך. יכול את אשתך, יכול את השוטרת, יכול את הפקחית, לא משנה מי. השם שם לה את המילים בפה. ומי שמאמין בהשגחה העליונה, שכל דיבור ממש מושגח בהשגחה העליונה, עד כמה תצער אותו, נתכפרים לו כל עוונותיו. מי שמאמין בהשגחה העליונה, אומר רב אהרון ראטה, התכפרו לו כל העוונות שלו. אז מה אישי לך, ככה אישה מדברת? אז מה כתוב באבן העזר? שמקלט לולדיו בפניו, אפשר לגרשו, המקלט את ההורים שלי, יש לי מצווה לגרש אותם. לא, זה לא את בכלל, זה הקדוש ברוך הוא שם לך בפה, זה לא את. הוא אומר רב אהרון ראטה, אם אתה תלך עם האמונה, אני אכפר לך את כל העוונות שלך. שווה או לא שווה, מה אתה אומר? אוי, טלללם. עבודה רב.